אני ממליץ בחום ליבי שלא תיכנסו היום, 7 לאפריל, לאינטרנט, כי יהיה איך שלא קוראים לזה, וירוס, האקרים, יפרצו. אז בבקשה אל תיכנסו לפייסבוק, טוויטר, מייל, אם אתם לא מכירים. בכלל אל תפתחו מייל. ותשתפו את זה, את ההודעה. וזה יהיה, אני יודע בגלל למה. יש 2 סיבות. 1, יום השואה. 2, איך קוראים לזה? לא רוצים שישראל תהיה ברשת, בעולם. לא רוצים את הרשת הישראלית. אז אני ממליץ בחום 2 דברים אחרונים. 1, תיקחו דיסק און קי ותגבו את המחשב. ו2, תתנתקו מהאינטרנט, מהכל. אם הייתם בפייס, תתנתקו. פייסבוק, תתנתקו. טוויטר, תתנתקו. מייל, תתנתקו. הכל. אני ממליץ בחום ליבי. אני ממליץ. אני יודע. זה גם רשום, זה וירוס. מה אני יכול לעשות? זה וירוס. יהיו וירוסים שלא שווה לדעת. זה גם באגים יהיה. לא באג שאתם מכירים. זה באג. תקל לך את המחשב, להתראות. הלך לך המחשב, תקנה חדש. אם אתה לא אכפת לך, תיקח דיסק און קי, תגבה את המחשב, לא משנה, תשחזר אפילו את המחשב. תעשה שחזור כאילו, וזהו. אני ממליץ בחום ליבי, באמת. בחום ליבי, שתשמרו על עצמכם, ולא נורא. אם נרץ לכם המחשב, תיקחו מומחה. וזהו. אז המשך יום נעים לכולם. בדרך אגב, ההאקרים מתחילים לפרוץ לכל מיני אתרים שמוכרים לכל העולם, רק באיך שמכשיר, אז זהו. בשעה 7. כן, ב7. בשעה 7 ככה יתחיל להחשיך בקטנה, אז הם מתחילים לפרוץ. אם יש לכם סקייפ או משהו כזה, עכשיו הם מתחילים, מתכננים עכשיו. ועכשיו נכנסים כאילו מתכננים, וגם נכנסים לאתרים שלא מוכרים לאף אחד בכוונה. כן, אני יודעת. כמו פרניגנס, נגנס. כן, כאלה למשל. אז מתחנן, לא מתחנן, כאילו מבקש שזה, תשמרו על עצמכם. אז ביי, וצפייה מהנם.